הדברים הבאים למערכת של... מה הקישור ציבור? שלום. נחבר את הנושא של השיעור שתחלתם להקליט בתוך האדמור מנייטרי קטרין. בישמע הסיסטוף, אנא הקליטו כותרת לשיעור זה, ובסיומה הקישו על 5. בסיום השיעור אפשר להקיש 9-9 כדי לתקן את הכותרת. ערב ראש חודש אב תשעים פי גימנו. אינכם עוברים למצב המתנה עד מתחילת השיעור. כאשר אינכם מוכנים להתחיל בשיעור, הקישו על 5. אינכם עוברים כרגע לשידור. בסיום נתקו את הקו. שלום וברכה. שיעור בעברית בכוונה שאני נותן, תקן טעויות. בקיצור, מה שדיברנו בענייני רמת הגולן. האמת היא שקשה מאוד לצאת עם זה ראש, כי יש כל מיני ויכוחים בממש, ממש לא ברור. אבל פה אני מתקן כמה טעויות, בלי לדבר יותר מדי. יש פה עניין כזה. יש עניין, פה זה מתחיל עניין. למשל, למה זה משנה אם זה ארץ ישראל או לא, תרומות ומעשרות, ממילא מחויבים וכל הדברים. יש חילוקים בעניינים, אבל בגדול מחויבים לעשות הכל. יש שאלה למשל על מי שמקפיד לא לצאת מארץ לחוץ לארץ, אם זה נקרא ארץ או שזה נקרא חוץ לארץ. רב יוסף ליברמן במשנת יוסף מעריך בזה מה העניין שאסור לצאת מארץ לחוץ לארץ. האם זה מצד קדושת ארץ ישראל עצמה, או שזה מצד קדושת המצוות התלויות בארץ. אם זה מצד קדושת המצוות התלויות בארץ, אם אומרים בעבר לירדן, נגיד שמחויה בתרומת ומסרות דברייתא גם כן, הרי זה לא משנה. למה שיהיה אסור לצאת? יש מצב שזה לא קשור לזה, זה קשור לקצת קדושת הארץ, שאין את זה שם. אז זה באמת השאלה אם אין את זה שם או לא. בפשטות אנחנו רואים ככה שמשה רבנו מתווכח, מתעקש, נוסה להיכנס לארץ, אפילו שכבר היה בעבר לירדן, בעברנה וערס הארץ הטובה שבעבר הירדן, ההר הטוב הזה בלבנון, ירושלים וכל ארץ ישראל, משמע בפירוש ששם אין קדושת הארץ, גם אם נגיד שהיא מחויה בתרומת המסרות, לא ראית, אין קדושת הארץ. אבל יש כן כאלה גדולי ישראל שאומרים שיש שם קדושת הארץ אותו דבר כמו בארץ. ולכן מה משה רבנו מתעקש? ההסבר הוא שמתי יש קדושת הארץ אחרי שכבשו את הארץ לפי המפה של פרשת מסעי, אפשר להוסיף, אבל הכל על בסיס של ארץ ישראל המקורית. אבל לפני שאין ארץ ישראל המקורית, זאת אומרת בחיים חיותו של משה רבנו הוא לא היה בארץ. מה שכן, שאחרי זה נהיה ארץ ישראל וזכה להיות קבור בארץ. אבל הוא היה לו עניין להיות בארץ בחיים חיותו, זה הוא לא זכה. אז למעשה זה ככה. יש מצב כן, שעבר לירדן, זה לא סתם זה עולי מצרים, זה משה רבנו בעצמו, שהקדוש ברוך הוא הסכים, איך כתוב שם, כי הקשה השם אלוקיך את רוחו ואימץ את לבבו, לימנתי טוב בידך כיום הזה, שזה ממש ארץ ישראל, ממש ארץ ישראל. ואז בוודאי שאין שום בעיה לצאת מארץ לרמת הגולן, כי זה לפי זה ממש ארץ ישראל. עכשיו, יש כאלה שאומרים שלא. נכון, חייב בתרומות ומעשרות, אפילו נגיד אורייתא, אבל לא היה בזה אף פעם קדושת ארץ ישראל ממש. עכשיו, אפילו שנגיד שכן, מתחיל פה עוד שאלה. הרי לפי מה שאנחנו אומרים, קידשה לשתה, לא קידשה לעתיד לבוא. אז השאלה, זה משהו מעניין, אבל ככה אומרים, שעולי מצרים רק קידשו את זה בשבילהם. עולי בבל צריכים לקדש את זה עוד הפעם. מה זה לקדש? עצם הכיבוש, לשם שמיים, ונכבש הארץ לפני השם, זה כבר הקידוש. אז עולי בבל משום מה חזל מבינים, זה כבר לדורי דורות.
עולי מצרים זה רק זמני. למה? אני לא יודע, אבל ככה זה. אז יש אומרים שעבר לירדן, עולי בבל, לא כבשו את זה בכלל. יש אומרים חלק כן, חלק לא, לא ניכנס איזה חלק כן ואיזה חלק לא. בכל מקרה זה לא ברור העניין הכיבוש של עבר לירדן בעולי בבל. ואז אם כן, אז גם אם נגיד שפעם זה היה קדוש ממש כמו הארץ, אבל היום לא. עכשיו, יש אומרים, אז קודם כל סביר מאוד שכן כבשו את זה. ככה יש הרבה ראיות שכן כבשו את זה. אבל נגיד שלא, אז אפשר גם היום לכבוש. אם זה על פי נביא או על פי מלך שזה אין, אבל יש כלל ישראל. אז במאה שערים אומרים שכלל ישראל הכוונה על פי סנהדרין, שגם את זה אין היום. אבל ברבנות אומרים לא, מה שהמדינה עושה עם כל המדינות של, עם כל הבעיות של המדינה, זה כן נקרא כלל ישראל. בכל מקרה היה הרבנות, הרב הרצוג בזמנו, הרב גורן, אז אוקיי, לא ניכנס, לא ישבו ברבנות ממש על זה אם לכבוש או לא לכבוש, אבל בכל מקרה הרבה רבנים ברבנות בכל מקרה סוברים שזה נקרא כלל ישראל, וזה גם נקרא כיבוש. אבל גם אם נגיד שלא, סביר מאוד שעולי בבל גם כן כבשו את זה. ככה, שאם ככה שכבשו את זה, אז השאלה רק, אם אחרי הכיבוש זה נכון ארץ ישראל לגבי תרומות ומעשרות, אבל אם יש בזה קדושת הארץ ממש. אוקיי. אז השאלה, אם אומרים שאסור לצאת מהארץ בגלל המצוות התלויות בארץ, זה בסדר, יש פה מצוות התלויות בארץ. אבל אם אומרים בגלל קדושת הארץ, שאין שם ממש קדושת הארץ שיש בארץ ישראל המקורית, אז יש לכאורה בעיה. אבל יש פה מהלך שאומר רבי ירוחם, שגם נגיד שבעבר לירדן אין שם ממש קדושת הארץ, אבל הוא טען שיש משמעות, צריך לבדוק את זה, שיש משמעות מפורשת בגמרא, שאומנם הגולן, נגיד הגולן של התורה, זה גם כן בעבר הירדן מזרחה כמו עבר לירדן, אבל אין לזה דין, ביוגרפי כן, אבל אין לזה דין של עבר לירדן. וכאילו זה כמו ארץ ישראל, שגם אם עבר לירדן אין קדושת הארץ ממש, זה לא קשור לחצי שבט המנשי, כי הגולן אין לזה דין של עבר לירדן ויש לזה דין של הארץ. אני לא יודע איפה זה כתוב, צריך לבדוק את זה. וההסבר, הוא מסביר את זה פשוט מאוד, כי בני גד ובני ראובן זה עונש בשבילם, כי ויתרו על הארץ בשביל הכסף, כאילו. ודאי יש בזה עומק, הרבה דברים שלא פשוטים, שדיברנו על זה, אבל זה הפשוט. זה הפשט. מה שאין כן, חצי שבט המנשה שלא ביקשו את זה, למה מגיע להם גלות? אז פשוט שאין איזה דין של עבר לירדן, אמנם זה גם כן בצד המזרחי של עבר לירדן, בעבר לירדן כאילו, אבל אין איזה דין של עבר לירדן. גם יש דיבור במשניות, רבי יוסי הגלילי, יש שם דיבור אם אפשר להביא ביקורים מעבר לירדן, כי כתוב שם ארץ זבת חלב ודבש, ובמציאות עבר לירדן חז"ל לא הבינו בדיוק שזה ארץ זבת חלב ודבש. אז שאלה לגבי ביקורים, זה לא לגבי תרומות ומסרות, שזה בטוח היה דאורייתא והכל, השאלה רק לגבי ביקורים. ועל זה יש גם איזה ירושלמי שכתוב, אי אפשר להגיד אשר נתת לי השם, שזה לא בא מצד הקדוש ברוך הוא, זה בא מצידם, הקדוש ברוך הוא רק הסכים בדיעבד, אבל גם כן זה לא בדיוק, לא יודע אם פוסקים ככה, כי בסופו של דבר השם הסכים, זה כן נקרא אשר נתת לי השם. ובכל מקרה זה הכל, זה הכל לגבי בני גד ובני ראובן. אבל חצי שבט המנשה שבאמת בא מצד הקדוש ברוך הוא, אפשר להגיד אשר נתת לי השם, אפשר להגיד הכל, אז זה ממש ארץ ישראל דאורייתא, אפילו לגבי ביקורים, ואז סביר להניח שיש בזה קדושת ארץ ישראל ממש. עכשיו יש עוד משהו. אז יש פה שלוש שלבים. יש מצב שגם עבר לירדן ממש, יש בזה גם כן קדושת ארץ ישראל ממש. ואפילו אם לא, יש מצב שהגולן כן. ואפילו אם לא, יש מצב סביר שרמת הגולן שלנו זה לא הגולן של התורה, וזה דווקא שבט נפתלי.
ככה שסביר להניח מאוד שרמת הגולן שלנו יש בזה קדושת ארץ ישראל ממש ממש. ואז ככה שאין בעיה לצאת מארץ לרמת הגולן, כי זה ממש ארץ ישראל. השם יעזור שנזכה באמת, אנחנו, השם שלח אותנו פה ברמת הגולן, שנזכה לעשות דברים טובים פה. משהו מעניין, אני יצא לי פה ברמת הגולן, שאם נגיד שזה רמת הגולן של התורה, אז זה חצי שבט המנשי, וגם יצא לנו בית הכנסת הרבה שנים באימנואל, גם כן מן השמיים, שזה גם כן חצי שבט המנשי השני. אומרים שהרבי מצאנז דברי חיים קרא לעצמו אלבא שטם, הוא אמר שהוא מחצי שבט המנשי, שטם, שטם תפין אלב, הוא הגזע שלו מחצי שבט המנשי. השם יעזור בזכות הצנזרו, בזכות שבט מנשי, גם ליל בן פדוציר, בזכות מנשי עצמו, בזכות יוסף הצדיק. השם יעזור שנזכה צדיק יסוד עולם, שנזכה למשיח בן יוסף, ונזכה לכל הישועות בקרוב.